עכשיו זה. אתם בטח זוכרים שנייק כבשה את העולם בשנות ה-80 וה-90 עם הנייק אייר והאייר ג'ורדן, נכון? שכחו מזה. עכשיו נייק מנסים לעשות זאת שוב. הפעם, שימו לב, נעל חשמלית שתתאים את עצמה לרגל שלכם אוטומטית, וגם לא יהיו לה שרוכים, והיא גם תדע עליכם כל מיני דברים. שלום לדוקטור יובל דרור, דיקן בית הספר לתקשורת המכללה למנהל. אלן, בעבר. אני כבר בעבר. מספיק, כמה אפשר. מספיק, זה יופי, אני שמח כן. על הקידום. כן. בואו נראה קודם כל מה הנעל הזאת יודעת לעשות. הפואנטה בלי שרוכים בעזרת אפליקציה. ככה זה הולך להיראות. They just gave me the new Nike Adapt BBs, self-lacing sneakers. So this is the Adapt app right here. This is where you can set modes, if you prefer them a little bit looser or in different settings. And right here you can customize the colors. So if you see, this will change the color on the side of the sneaker. Now the technology inside is what Nike's calling the brain, which is a motor built inside, and that's actually what communicates with the app so that you could lace the sneakers. To lace them up, you just play with the app here. That's for the left one. Ooh. Now will this stay on? An interesting sensation. תגיד מרדור, חוץ מהגימיק שאני לא צריך שרוכים ואני לא צריך להתכופף, אני לוחץ ככה על האפליקציה, לא משנה שעד שנמצא את האייפון זה כבר ימאס לי, והיא תסגור, מה היא אמורה לדעת לעשות? מה הגליק? הגליק הוא התאמה אישית. התאמה אישית של הנעל ושרוכים, אל תזלזל בשרוכים, מואב. כן. לברון, הוא, אומרים, שורך במשך 10 דקות את הנעליים שלו לפני שהוא עולה על המגרש. למה? כי השרוכים, אני אראה לך, שרוכים, נניח אני הולך להטביע, כן? כן. כשהולך להטביע אני לוחץ חזק, ואז קופץ. עכשיו, השאלה איך השרוכים תופסים את הרגל שלי. אם הם תופסים אותם טוב, אז אני יכול להמריא לשחקים. אם לא, אני מאבד חלק מהאנרגיה. אז מה, אפליקציה תדע מתי אני הולך? כן. אני מועברתי, כן? להתראה. בדיוק, כתב. והיא תכווץ לי את השרוך. נכון. זאת אומרת, הם אומרים כמה דברים. קודם כל, התחלנו בכדורסל, כי דווקא כדורסל זה הכי קשה. כי אתה מצד אחד רץ מהר, מצד שני אתה מפעיל כוח על הרצפה בשביל להתרומם. זה ורטיקל מאוד מאוד מסובך. זאת הסיבה הראשונה. והשרוכים, למרות שזה התחיל בכלל, אתה יודע, בחזרה לעתיד. עכשיו בחזרה לעתיד 2. הם השיקו ב-2017 כבר נעליים כאלה, הם עלו אז $720, הנעליים האלה יעלו רק $350, אבל העניין הזה של השרוכים ידע ללמוד אותך. בפעם הראשונה אתה תחליט כמה חזק אתה רוצה את השרוכים, ואז אתה תוכל להגיד, מעכשיו אני רוצה את זה ככה. היא תדע שאתה הולך למשרד, אז אפשר לשחרר. התאמה אישית, התאמה אישית. רק השרוכים, או שגם כמו מדרס, היא תדע שאם אני יש לי נטייה ללכת ככה, אז היא תדע לתקן, או ככה היא תדע לתקן? אז תראה, זאת רק התחלה. כל החוכמה של הנעליים האלה נמצאים בסוליה. בסוליה יש שם כל מיני ג'יירוסקופ ואקסלומטרים וכל מיני טכנולוגיות כאלה, חוץ מהמנועים שסוגרים את הנעליים. והרעיון הוא שאפשר לעדכן את התוכנה. אז היום אני יודע רק עם השרוכים, בעתיד אני אדע לעשות עוד כל מיני דברים, והחוכמה מידע, מידע, מידע. אז בוא נדבר על המידע. בעצם ראינו, זה אפליקציה שנמצאת על הטלפון, כדי להפעיל את הנעל ושיהיה לה אפליקציית המידע, איך ההתאמה האישית שלי. נכון. יש מידע, נייקי יודעת איפה אני נמצא, כמה השתמשתי, לאן הלכתי, ובעיקר איפה אני מסתובב. זה שוב, כאילו, הנוחות תמורת לנגוס שוב בפרטיות שלנו? כן, תראה, נייק, היא עושה את עיקר הכסף שלה בינתיים ועדיין מנעליים. זאת חברה שההכנסות שלה הם $36 מיליארד בשנה, 60% עדיין מגיעים מנעליים. עכשיו, העניין הזה של מידע הוא מאוד חשוב, כי כדי שאתה תוכל להשתמש בכל האפשרויות שהם נותנים, אתה תצטרך לאשר להם לקחת את המידע ממך, לשתף את המידע. אחרת יגידו לך, אנחנו לא נותנים לך את הכל, רק אם אתה נותן לנו את המידע. עכשיו, הם מבטיחים, אנחנו לא ניתן לאף אחד. לאף אחד לא ניתן, זה רק בשבילך ובשבילנו. לא ניתן לאף אחד. למדנו שאפשר לסמוך על החבר'ס האלה. זאת בעיה אחת. ובעיה לא, מה זאת אומרת? זה שימוש מטורף לצרכים גם מסחריים, גם אפרופו ההאקרים הרוסיים, גם אפרופו מפרסמים, תרגות מה שנקרא כבר, שפתאום אני אצא להסתובב בקניון מסוים, פתאום אני אקבל
פרסומות רק לקניון הזה, כי הוא ידע איפה הייתי. אני מסכים. אז קודם כל זה מתחיל מסיבות מסחריות. נייק יודעת להגיד, האנשים שנמצאים בלויאלטי פרוגרם שלנו, בתוכנית החברים שלנו, מוציאים פי שלוש כסף מסתם לקוח שמגיע. ולכן אם אני אצליח לקשור אותך אליי, אתה תוציא יותר כסף על מוצרי נייק, פעם ראשונה. פעם שנייה, מהרגע שנלמד אותך, נדע מה העדפות שלך, מה אתה רוצה ומה לא, נוכל להציע לך עוד מוצרים. נוכל להגיד לך, תשמע, אנחנו רואים שיש לך איזושהי בעיה, אולי נציע לך מדרסים. אנחנו רואים שאתה יוצא לריצת בוקר, כל בוקר, אולי נציע לך איזה משהו חם ללבוש. אינטואיטיבית הייתי אומר לך, חבר'ה, לא תודה, אבל... סיפרת גם שזה באמת צעד ראשון. נכון. בעולם שבו נקרא לו התאמה אישית של לבוש והנעלה, אליך בוא נראה כמה קטעים על אולי לאן העולם הולך, הנה. I think it's important that it's not just gimmicky, but actually useful. One day, if we could actually make wearable clothes from 3D printing, it will change the way we buy things. We could actually make it to our bodies. Like, what if you could put your phone in your pocket and the pants is just getting the kinetic energy you just get from walking, and it charges your phone while the phone's in your pocket? Some, like, really beautiful little slip dress from Valentino will be built in with some kind of warming up mechanism so that when I don't want to wear a coat to a party, I can still be warm. תגיד, זה לא קצת בולשיט, הרי בסוף אתה, בסוף זה בד, יש לו מידה, או שהוא מדיום או שהוא לארג', אז מה, אם הג'ויסטיק הוא יהפוך לי פתאום מלארג' למדיום? תהיה התאמה אישית? מאוד קשה לנו לדמיין את זה עכשיו, אבל העניין הזה של סמארט קלודס, של בגדים חכמים, זה משהו שמדברים עליו כבר 20 שנה, ויש ניסיונות מכל מיני סוגים לשנות את המרקם, לשנות את הצבע, לשנות את הצפיפות של החומר. זה שילוב של העולם הדיגיטלי עם הנדסת חומרים, זה הולך ומתקרב לשם. הצד של נייק בהקשר הזה הוא צד מאוד מעניין, כי זאת יצרנית ענקית שאומרת, ואגב הם אומרים את זה, זה הצד הראשון שלנו אל העולם הדיגיטלי. עכשיו, אני יודע שבשלב הזה זה קשה מאוד לדמיין, אבל היה לנו קשה לדמיין גם את זה לפני 15-20 שנה, והיום אנחנו לא יכולים בלי זה. אתה יודע, לפני ניל פוסטמן, שהוא אדם שאני מאוד אוהב, סיפר ש... הוא הלך לקנות לפני 20 שנה רכב, והוא רצה רכב, אמרו לו, כן, אבל זה מגיע עם חלונות חשמליים. הוא אמר, אבל למה אני צריך? אני פשוט עושה ככה, וזה אומר, לא, היום זה רק ככה. והיום אי אפשר לקנות רכב. יכול להיות שאתה צודק. בקיצור, במילה אחת, אתה אומר שזה ילך. ירוץ. אני לא יודע אם זה ילך, כי הניסיונות הראשונים הם לא תמיד מוצלחים, אבל אני חושב שהכיוון שנייק מסמנת אותו, הוא הכיוון. אם אני כל פעם שלי למצוא סוכרים, הייתי צריך למצוא את זה, לפתוח את האפליקציה, לסגור את האפליקציה, איפה שמתי את זה באמצע עוד שאני רוצה ללכת לאנשהו? אבל אולי אני... אבל אתה לא לברון. אתה לא לברון. אני לא לברון. נכון, אני לא לברון. דוקטור יובל דרור, תענוג, תודה. לשמחה.